Είναι σύντοσο το μαμίσο, στο μισό χατμό σου το μάλκα καδίσο. Είναι σύντοσο. Μάλκα δα είσαι δούσο. Not further back. Tika Kadisha, Kakalta Pich and Kadisha, and so on and so on about that. Bnayai Chavula Dech Sif in the Mech Zay Ziv Zeheran Pin Yehoi Nocha Behai Tako Haba Bai Babai Haba Bai Babai Dabai Malka Begleitin Oy tzvi lach do behai bahada begoir in bechol gad fin chadi ashto behai shato ba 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 ya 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 Oh, yeah, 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 honey. Kalbin dach tzifin. Oy, behol, ahaz min atik, yoy, min lemincho, lemitzcho, adayoyn, cholfin. Reed, elahi, the girl, lay, lay, ay, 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 ay. Oy, ay, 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 the batola, becholuchol, cleafin. Yishah, vahay, lain, binayk, vahay, hain, bitamrin. The girl, hay, hay, fin. Arai ashto, b'min chusso. Oi, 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 oi. Oi, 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 b'chadvus et zeran pin kadishin. Oi, mizmar ledovid adaynay ra'ayila. Oi, echsa, b'nais deshay, yadrit zayni, yadanay, nay, nay. I am an Hai ma yinach mini taroich Lefonai shulchan nama mai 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 Yadadadadoy neged seghoidi Shan tov Hashem en rohishi Koi sirivaya Ach toi vuchesed yedefini Kol yimei chayai Shabti beveis adinai loirich yomim Oy, Miss Marley, David, Adonai, Roy, Yananananananan, Allah, Yechsa, Be nice, Deshe, Yad, Bitsaini, Al, my many, Chais, Yen, Alaini, Napshi, Yishoi, Vev, Yahan, Chaini, Bimagli, Tzedek, Liman, Shemoy, Gam, Kiyai, Leich, Begay, Tzalmoves, Layira, Raki, Atu, Vimodi, I shift a chai, me shant echo, hai, moyenach mini. Tarch von I shulchan, neged soire roi. De shant of a shemen roishi. Koi si riva, ya hai, ya, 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 Le'ayrech yomem
אי מזמר לדובד עדיין נראה אלייך בינוי סדה שיביצייני על מי מניחי סינה לייני נפשי שייבה ונחייני במגלי צדק למען שמי גם כי יאילך בגי צלמו וזלירו כי את ומדי שהבטח אי מישנתך אי מיינח מהיני תאריך לפני שלך נגד צעיר רי ראידי שנתו בשמן ראישי אננאי נננאי כובה בואי סדרי ויה אך תויבו חסד ידפיני כל ימי חיי אי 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 והשבתי בבייס עדיין אי לי אירך יומם ביום המשך לי היום כי שבס היום לדינוי היום לסמצי בצדה ראי כדי נוי נוסד מלכם השבת על כן ונוי סנלכם ביום השיעי שלכם ממועם שביש תחת אבל יעץ איש במקום ביום השביעי ויש בשיהם ביום השביעי על כן ברוך הדי נוי סיום השבת ואי קדשי בוויי מי ידיים חמץ בגודם זבח לוי בבצרה וטבח לוי בבגדם יאהייס נצחם מלבישוב להדם יאייייייייייייייי ברכוי חוי אגודוי יבצר ריח נגידם הוגה בריחוי הקושה ויואים קדים אי סי כי חיין עדוי מי הוא יצא יחשב לי בבצרה עתיק לכבצן עם מלאך כי יהודם בסייך ינוצר די עם מייזד קשר גג במקלות יחוצר אי הבי יסעדי מי כל חסידה ומנם יצא יצא וציר חסדוי כאילי סבלי קבייץ מארבע ריחי סוילם ודאב להיקובייץ אבה המורים הורם עיסוני להרבייץ הגדל הגדל אני אי לבחו אי לאן אין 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 אי סעיף אימוני בהר גדול שמי אגול הגיבה ונערו שני קראו לייני אי בורך ילעייני שברוני לכווי די שברוני לכווי די להלוי לשבחי לספר הי די מכל עים גובר עליי נכנסתוי, ידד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 ד
עין, בכל עין, בכל נפש ובכל מועד. נמליך עין יחדוי. אדוני, מלך, אדוני מולך, אדוני ימלך, לעולם ועד. אדוני מלך, אדוני מולך, אדוני ימלך, לעולם ועד. שמע ישראל,
אדינוי אלוהי הייני, אדינוי אחד. אדינוי מלך שהשוליים שלוי יושם עולי ניחיים רוחו ושוליים. מיומני משמאל, משמאל מיומן על יסוע שוליים.